Go. מסתיים הליך משפטי של כמה שנים שבסופו של דבר הבית משפט קבע של עיריית ירושלים להתייחס ברצינות לבקשה שלנו להקצאה של השטח שבו אנחנו כבר כמעט 15 שנה ואנחנו מתכוננים עכשיו, מכינים את הגשת בקשה להקצאה והיום אנחנו בפתיחה חגיגית של תערוכה פוגה בשלושה קולות והאומנים והאוצרות והאוצר של הגלריה כאן ואנחנו שמחים ומקווים לטוב.